אני שותה ולוקחת ספגטי. בייקון. שקד. אי אפשר גם לאכול וגם לשתות ביחד. אני חושבת שהתחיל. זה חוסך זמן. תביא לי. לא, דודה זה של שקד. זה של שקד. היא לוקחת לה. זה חמודה. טעים! איזה טעים האוכל של שקד? זה כי זה האוכל של שקד. כשאני אכלתי אותו לבד אז הוא לא היה טעים. אבל עכשיו שזה האוכל של שקד אז הוא יותר טעים. כן, זה פשוט טעים כי זה כי הטעם שלה. זה האוכל של שקד. כן.